الذي أنزلت عليه يا مولاي תעמוד אותה באמצע. לכו מפה מהר! לכו מפה מהר! זה מקום שלי, לך מבוא! לכו מפה מהר! מה אתם עושים פה ילדים? אתם יודעים ילדים מה זה המקום הזה בו? מה זה? מה? לא אדוני יקר, זה הבית קברות של צרה, איפה צרה? איפה צרה? איפה? אולי מישהו ראה את עפרון החיתי? אולי אתה ראית את עפרון החיתי? לא? מי מחפש אותי? אני מחפש אותו דחוף. מי מחפש אותי? אולי ילדים, אולי מישהו פה ראה את החיתי, עפרון? הלו ילדים, אף אחד לא רוצה לעזור לי? מי זה מחפש אותי? אף אחד לא רוצה לעזור לי? אולי אתם ראיתם את עפרון? הלו ילדים, הנה, אולי את עפרון, ילדים, תעזרו לי. אשתי שרה נפטרה, עליה השלום. אני לבד. אברהם! אני מחפש קבר לקבור אותה. ואני מחפש את עפרון החיתי. אולי ראיתם את עפרון? איפה? תעזור לי, איפה הוא? הלו! מה? אתה עפרון? איווה! השתבח שמו. באתי אליך. יא אברהם! לא, תעמוד. תקשיב. זה אברהם יש לו הרבה כסף. עכשיו רגע, לא. יש לו הרבה כסף. אני מצא אברהם. יש כסף בשביל דבר אחד. אתה יודע, אשתי, שרה, נפטרה. ואני לא יכול לקבור אותה. אתה יודע למה עפרון? אני יודע, אברהם יש הרבה כסף. אני אגיד לכם, הרבה כסף. אז תגלו לו, תקשיבו טוב. באמת יש לי כסף, אבל בשביל דבר אחד. לקנות קבר, לקבור את אשתי שרה. אין מקום בארנק. רק פה אני אקבור אותה. אתם זוכרים שאני אירחתי את המלאכים שבאו לבקר אותי? זוכרים? רצתי לקחת את הגדי, והגדי ברח לי. ורץ, הגיע לאיזה מערה, נכנס למערה. פתאום אני מריח ריח. איזה ריח של גן עדן. כבר שכחתי מהאורחים, שכחתי מהגדי. אני רוצה להישאר תמיד, לא רוצה מפה. ואז, אל תגידו לו, אני רואה שם שני קברים. אתם יודעים מי היה קבור שם? מי? אדם וחווה. נכון, איך אתם יודעים? איפה אתם לומדים? תגידו לי. יואו, זה בסדר, אתם יודעים הכל. אדם וחווה היו שם. אמרתי, אני רוצה להיקבר וגם עם אשתי. ועכשיו שאשתי מתה, אני רוצה לקנות את הקבר. עפרון! כמה עולה הקבר, עפרון? والله بيني وبينك والله بعينام אני מביא לך אותה, ביני ובינק. אני יודע. על ראסי בעינם. אחרי זה הוא יבוא עוד שנתיים, פתאום יעשה הצגות, קיבלת מתנה, אני רוצה בחזרה. וואלה, איך אני לוקח ממנו עוד פעם את המערה שלי, וואי. אני לא אתן לו, אני אשלם לו כסף. עפרון, תענה לי כמה עולה, לא רוצה במתנה. אברהם יש לו כסף. כמה שתגיד לי אני אשלם. אני אומר לו בטח 400 שקל כסף. וואי, כמה שתגיד לי יש כסף. הוא יגיד לי 200, אנחנו נסגור ב300. אז כמה עפרון, כמה עולה, כמה אתה רוצה על המערה? כולל כל השדה שפה עם הזיתים, ופה למטה איפה הגודניק, גם את זה אני קונה, כמה עולה? וואלה, יש שם אחד עופר. גם את העופר אני קונה. יאללה, 400 שקל. 400 שקל. זהו, מחיר החלון. רק רגע, בטח עכשיו הוא חושב שאני מתחרט, אני לא מתחרט. משלם את כל הכסף, שהוא לא יבוא אליי עוד כמה שנים ויגיד לי קיבלת במתנה, תחזיר לי, לא שלך. רק שלי. רגע, רק שנייה. والله אחד מיה נבדוק אמיתי. איווה. 2 עוד שקל אני אתן לך? والله אני אמרתי 400 والله באמת.
תוציא את מטבעות הכיס שלך. תביא עוד משהו. רגע. 300. 400 שקל כסף. זה יהיה שלי. אני אמרתי אף לכם, אחד לא יגיד לי לא שלך. קניתי. קבלת אורחים לי? לא, אבל אני רוצה וואלה תמונה אחת עם אברהם אבינו. תמונה אחת עם אברהם אבינו. רגע. רואים אותי, רק רגע, אברהם אבינו. איווה, רואים? אברהם אבינו, עפרון. תמונה אחת. איווה. רגע, עפרון, רק שנייה. כל אנשי חטא פה עדים. אתם עדים ילדים? כולם ראו ששילמתי לו. גם את המערה, וגם את השדה, וגם את הגודני, וגם את העופר. הכל יהיה שלי. וואלה ב-400 שקל תיקח. 400. וואלה, קנאתי. עשינו עסקה, כולם ראו. וואלה ילדים, אתם יכולים עכשיו להיכנס, להתפלל. ילדים, מה בואו. שאתם רוצים. בואו אחריי, בואו.